שנה למלחמה בין אוקראינה לרוסיה, והסיום לא נראה באופק. אז בכל זאת, מה ניתן ללמוד מהמצב בשטח? בדקה אחת, התוכנית הרוסית לפלישה נכשלה. פוטין העריך את המצב על סמך נתונים והנחות יסוד מותאים שהתאימו לתפיסת עולמו על חשבון האובייקטיבי, ורובם היו מנותקים מהמציאות. שדה הקרב בין רוסיה לאוקראינה נשאר בחלקו מאחור. בעוד שהחיילים האוקראינים גילו נחישות וגמישות מחשבתית, ורוסיה נלחם בדרך הישנה שיותר דומה למלחמת העולם השנייה. הפלישה הרוסית חידדה את ההזדהות הפוליטי של מדינות המערב ובראשן ארצות הברית, והביאה להתגייסותן ההיסטורית נגד רוסיה. למרות הציפיות, אוקראינה לא נכבשה תוך מספר שבועות, וגם כלכלת רוסיה לא התמוטטה עקב הסנקציות שהוטלו עליה. שתי המדינות לא מראות סימני התפוררות ומוסיפות לתפקד או להשקיע במאמץ המלחמתי. לא מעט מדינות, וביניהם ישראל, מצאו עצמם במתח שבין הרצון להתייצב לצדה של אוקראינה לבין החשש מהמחירים הכרוכים ביציאה נגד רוסיה. השאלה שעל ישראל להכריע בה, עד כמה אנחנו רואים את עצמנו חלק מהעולם המערבי, ועד כמה מוכנים לשלב ידיים במאמץ.